שמבררים ביחד דרך חיים בקבוצה. זה דורש המון פתיחות, המון כנות, המון גילוי של עומקים בך ובחברים, וזה דבר שיוצר חיבור עמוק מאוד, לא בשכל, דווקא בלב. באמת חיבור גדול מאוד של כיף, של אווירה, של צחוקים, של ביחד. קיצור, כאן גרים בכיף, ישיבת נתיבות. המחזור שלי בעצם הקים את הישיבה, היינו אוסף של שמיניסטים ממקור חיים, מכון לב, נחלים, פתח תקווה, ירושלים, רעננה. אנשים, כל אחד עם הג'וק שלו, עם הסריטות שלו, עם השיגעונות שלו. אבל מצאנו ביחד סוג של קיבוץ גלויות, של חיים משותפים. אמנם כל אחד היה שונה, אבל בסך הכל היינו מאוחדים. לא אחידות, אבל אחדות. ישיבה היא משפחה. כשאדם בא לישיבה הוא מרגיש ממש כמו בן בית. הרגישות, החום, האהבה וגם הביקורת המונה גורמת לאדם ממש לעבור פה תהליך נפשי עמוק שהוא הרגיש בסביבה תומכת מאוד. היא הדיסטנס בין השיעורים, הצוות הקטן האיכותי ממש נותן לאדם הרגשה של משפחה. בעזרת השם, גם הנוחות עוד מעט תגיע. זוכר שהרב דוד דיבר איתנו כבר בשיעור א' על זה שהישיבה הזאת לא מחפשת תלמידים שיהיו לקוחות, אלא תלמידים שיהיו שותפים. ובאמת, מהרגע הראשון שנכנסנו לישיבה, אנחנו מרגישים שותפים מלאים לכל הנעשה בישיבה. אם זה באחריות מטבח, אם זה באחריות שפושים. ואחד הדברים החשובים ביותר שקיבלנו מהישיבה זה את הכלים לחיות חיי שותפות אמיתית.